ממש יפה. וזה בפנים! כדור יפה, ביטון מעלה את זה, קצת נמוך, אבל זה טוב, והנה השאר. נותן טוב מאוד לביטון, ביטון! ישראלי! והכדור נכנס פנימה! ברגל ימין, לא מצליח לעבור את החומה, הכדור נכנס! עכשיו הכל הזה, ישר למרכז, בצד כובש! כזה, איפה הביתה? יוספי לא מגיע, אבל מי שכן מגיע זהו בן סער בדקה ה-31. ואיפה עומד ישראלי? לא במרכז השער, מנסה קצת להטות את בן סער. בן סער עולה ברגל ימין וכובש 2-1. עוד כדור ליוספי כעת, מעדיף רגל שמאל, והנה שער. קדימה לשוזווה שיכול להניף את רגל שמאל, לא נמצא את בן סער, אין איתן, בן סער!